קפצו על רימון בשביל היקרים להם, אנשים תפסו את הדלת בזמן שיורים עליה ואיבדו את הידיים שלהם. Right now, I am at a kibbutz where many of the survivors of the Hamas terror attack are staying. And I'm coming here to visit a friend who has graciously allowed us to share his story. I'm going to just show you all around where a lot of the survivors are staying and show you kind of what their life is like after their homes, their lives have been totally destroyed. I will not disclose our exact location, but most of the people you see here are survivors from the massacre in Kfar Aza on October 7th, 2023. I just want to show you here. They've created this whole area filled with donations for the survivors. Underwear, shampoos. Now I will go find my friend David to hear his testimony about what happened to him on October 7th. Hi, Dato. How are you? Hi, אני דוד. אני גר בכפר עזה, אני גר בקיבוץ כבר 5 שנים. בעצם ב-6:30 בבוקר בערך אנחנו קם לאזעקות, וכמו שאנחנו מכירים, אנחנו נכנסנו לממ"ד, אבל פתאום אני שומע יריות מתחת לבית, ומפה אתה מתחיל סרט ממש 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 רע. Little did he know that 70 Hamas terrorists had infiltrated his kibbutz and began to massacre everyone in their sight. And burn down houses of those who wouldn't leave their homes. אני שומע פיצוצים בכניסה לבניין. זה בניין של 3 קומות. ואז אני שומע דיבורים בערבית, ואני שומע שהם מנסים לפתוח לי את הדלת. אנחנו שואלים איפה הכוחות, איפה צה"ל. Hamas terrorists had actually taken over 2 IDF bases in the south of Israel, making them indisposed to rescue their community. הם עלו לגג, הם הלכו מעליי, הם ירו מהגג, הם ירדו, עלו, פוצצו. והרגשתי שכל שניהם נכנסים אליי, ואני איכשהו בנס, פשוט לא נכנסו לי לדירה. ואז אני שומע דפיקות בדלת, שומע את השם שלי, צועק. אני אומר, אף אחד לא יצעק את השם שלי סתם, ואני פותח מהר את הממ"ד, רץ, ואני שואל מי זה, ואני פתאום קולט שזה חבר שלי. הוא פשוט יושב עם תחתונים מחוץ לדלת, עם עוד 2 חיילים. הוא אומר לי ישר, דתו, חטפו אותי, חטפו אותי, ואני ברחתי. וברגע שפתחנו להם את הדלת, הייתה לנו כזאת הנחת רווחה שסוף סוף הגיע מישהו. זה היה, הם היו נראים כמו מלאכים. It took over 24 hours of battle with the terrorists for the IDF to regain control of the kibbutz. רואים אימא בלי הילדים, רואים אחות שמחכה לאחותה שהיא יודעת שהיא נרצחה, ואיכשהו מקווה שאולי יהיה משהו, וחצאי משפחות. מאז אני פשוט לא... אני אישית לא בוכה, לא מרגיש, לא, אני בסוג של אאוט, לא יודע להכיל את הדבר הזה. זה... איבדתי חברים שם, אנשים שם פשוט הצילו אנשים אחרים, אנשים קפצו על רימון בשביל היקרים להם, אנשים תפסו את הדלת בזמן שיורים עליה ואיבדו את הידיים שלהם. ואני מאמין בנו, אני מאמין שנקום על הרגליים, אולי לא בקרוב, אבל מתישהו נתחזק, כפר עזה היא קהילה חזקה, ונחזור לחיים, למען כל מי שמת.